כשרואים רק עיניים. כתבה ריקי זקן. מבעד לעיניים מתבוננים, מבחינים במבט נעים ובמבט עדין. כשרואים רק עיניים של אנשים, אפשר לדעת כיצד היום הם מרגישים. בעיניים שלהם רואים האם הם מחייכים. כשרואים רק עיניים ופה מוסתר שותק, רואים בעיניים האם הפה צוחק. בלי מילים, עיניים מספרות, או במילים אחרות, דרך העיניים ניתן לראות האם אתם בפלנטה אחרת או בפלנטה הזאת. רואים בעיניים אם יש לכם דמעות. כשרואים רק עיניים, מגלים שלא תמיד צריך מילים.